מזל טוב לחתן, איפה יש לי לחתן פה בבלנים? מה, הוא כבר הלך? כל זאת נגיד דברי שבע. האם החתן צריך ללמוד בישיבה ביום חתונתו? תשובה, הנה מעשה רב, החתן הזה למד. אבל יש עליו קושיה מהתומים. כמובן, על יסוד בבא קמא. כי בבבא קמא, קי"ג, עוד לא הגעתם. אז שלא מזמינים לדין תורה אדם לפני פסח, אם הוא מאיר אחרת. למה? מחלוקת ראשונים. לפי רש"י, גם לפני פסח, גם לפני סוכות, זאת אומרת, בניסן ובתשרי. בניסן ובתשרי לא מזמינים. לפי רש"י, כי הוא עסוק בקציר ובבציר ובפרנסה, הוא לא יכול להתפנות לדין תורה. לפי הרמב״ם, בגלל שהוא עסוק בחג, לפסח, להכין, סוכות, דברים וכו'. נפקמינה, אחרי החג. לפי רש"י, שזה עניין של קציר ובציר, גם אחרי החג יש קציר ובציר. לפי הרמב״ם, שזה הכנות לחג, אחרי החג, אין יותר הכנות לחג, אז אפשר להזמין אותו לדין תורה. אבל בפתרי תשובה הוא מביא בשם גידולי תרומה, שגם אחרי החג אפשר להזמין אותו. כי הוא עסוק בפסח לסדר את הכלים, וכן הלאה וכן הלאה, בסוכות לסדר. אז גם אחרי החג אי אפשר, הוא טרוד בדברים האלה. אומר הכנסת הגדולה, אם זה ככה, אז זה לא רק בתשרי ובניסן טרוד בפרנסה או טרוד בחג. כל טרוד, מאיזה סיבה שתהיה, אי אפשר להזמין אותו לדין תורה, כגון חתן. שהוא טרוד. כמה טרוד? טרוד. הוא אומר, הכנסת הגדולה, שבוע לפני כן, שבוע שבעה ימי משתה, ושבוע אחר כך. גם שכחתי לומר, שגם לפי שיטת הרמב״ם, שזה בגלל שהוא טרוד בחג, אז אחרי החג הוא לא טרוד. הוא טרוד, כי הוא הפסיד ימי עבודה, אז הוא צריך להשלים ימי עבודה, אז הוא עובד קשה. אם כן, אומר הכנסת הגדולה, גם חתן, שבוע, שבוע, שבוע. אבל בשבות יעקב הוא אומר, לא צריך כל כך הרבה. יש לו חברים, החברים עוזרים, לא צריך כל כך הרבה. אז למה בפסח ושבועות אין לו, בפסח ובניסן ותשרי אין לו חברים? מתי שיש לו חברים, גם הם טרודים. לפי שיטת רש"י, גם הם עובדים. שיטת הרמב״ם, גם הם מכינים לחג. אבל החתן, הם לא מתחתנים כרגע. אז הם עוזרים לו. הוא אומר, התומים, טוב, אז אסור להזמין חתן לדין תורה, שלושה ימים לפני החתונה זה מספיק, ושבעה ימי המשתה. ומה כן, החתן הוא טרוד, אז אי אפשר להזמין אותו לדין תורה. אז לפי זה הוא לא צריך ללמוד בישיבה. לא, מה זה קשור? דין תורה זה מטריד, הוא צריך להתכונן. לטעון טענות לכאן ולכאן, אבל אם הוא תורה, מה זה מטריד אותו?
לומד, לומד, מבין, מבין, לא מבין את הסוגיה, יבין פעם אחרת, וכן הלאה. לפי זה, החתן הוא צריך ללמוד עד הרגע האחרון. והוכחה לזה, על רבי שמעון בר יוחאי, שהחברותא שלו התחתן, שבעה ימי המשתה הוא לא בא ללמוד, רבי שמעון בר יוחאי רץ הלאה. אז היה לו איחור שבעה ימים. וכל החיים הוא ניסה להדביק את האיחור של שבעה ימים. ולא הצליח. כי רבי שמעון בר יוחאי למד כל הזמן. אז אתה רואה שהחתן רק שבעה ימים הוא לא צריך ללמוד. זה הוכחה פשוטה. אז למה סיבכת אותנו עם כל העניינים של החתן לא מזמינים לדין תורה? כדי ללמוד משהו מעניין. וכיוון שנשאר זמן, נחזור לשאלה של אתמול, שאלה מחשמלת על שהפסיק באמצע בנושא עוד יותר מחשמל. למה אסור להדליק אור חשמלי בשבת? הרי כשלוחצים על מתג, זו פעולה מכנית המאפשרת לאלקטרונים תמימים להמשיך בזרימתם מכוח מתח שפועל עליהם. זה דומה לפתיחת ברז מים, ובשלב מסוים הם עוברים בחומר בעל תכונות שהזרם מחמם אותו, כך שהזרם מחמם אותו, והוא פולט אור. וכי אסור לחמם מתכת בשבת, וכי אסור לגרום שמתכת תאיר, מאיפה פעולת העברה כאן? כל מה שקראתי על הנושא העצים לי יותר את השאלה. נכון, מותר לחמם מתכת בשבת, אחרת איך אתה שם סיר על האש? יכול להיות שאם זה סיר חדש והחימום הראשון עושה פעולת מה שנקרא שזה מחזק את המתכת, איך קוראים לזה? חיסום. כי זה מברזל. והברזל הוא רך. כל מכה שמקבל הסיר הוא נעשה קווץ'. אז אם מחממים אותו ושמים במים קרים, זה חיסום. זה משהו אחר. זה מכה בפטיש. אבל אין איסור לחמם מתכת. אבל, וכי אסור לגרום שמתכת תאיר. זה שאלה טובה. על כל פנים, אמרנו, החשמל הוא הכוח הטכנולוגי מספר אחד בעולם. פי אלף מכל האמצעים הטכנולוגיים האחרים. לא יכול להיות שזה מותר. מצד שני, מאיזה דין תאסור אותו? אז יש דברים פשוטים. אם אני יוצר ניצוץ, והניצוץ שורף, אז אני עובר על מבעיר. מה זה משנה אם אני שורף עם חשמל, או אני שורף בדרך אחרת? אסור לשרוף. האם מותר לי לקחת חומר ולשפשף, ויוצא שלהבת? איפה כתוב שאסור לשפשף חומר? אבל ככה זה גפרור. עובדה שיוצא שלהבת. אז זה לא משנה איך יצרת את האש. אתה לא חייב לקלוט אותו מברק, או לשמור אותו בקופסה, כמו לפני אלפי שנים. מותר לשפשף אבנים אחד בשני? סילקס, איך אומרים סילקס? צורן, לא זוכר. שני אבנים, עושים ככה, יוצא ניצוץ.
מותר לשבשף אבנים, אבל אם יוצא אש, אז אסור. וחשמל, כל חשמל, יוצר ניצוץ. למה? כשאני סוגר את המתג, הוא מתקרב, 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 במרחק מסוים יש ניצוץ. תלוי בעוצמת הזרם. יוצא שאם זה זרם 10,000, יש ניצוץ אדיר, שיכול לשרוף לך את המכשיר ולקלקל את המכשיר. ולכן יש שם קפיץ, כדי שכשאתה מתקרב, במהירות עצומה זה ייסגר, שלא ייווצר ניצוץ. וכפתורים שלנו גם, יש קפיץ. אבל בי שפה הניצוץ לא יגרום שריפה וזה, אבל הוא מקלקל. תשובה, זה נכון שיש ניצוץ במתג, אבל הניצוץ הזה הוא דבר שאינו מתכוון. אבל הוא פסיק רשע. אבל הוא פסיק רשע דלא ניחלה. לא רק לא ניחלה במובן שדלא אכפת לי, אבל הוא הורס. זאת אומרת, הוא מקלקל. מקלקל בשבת, איסור רבנן. אבל פה זה מקלקל בפסיק רשע דלא ניחלה. לכן, הניצוץ הזה, הוא לא יכול לאסור. אגב, כשמורידים בגד, לפעמים גם יש ניצוץ. רואים בחושר. זה שום דבר. למה? הוא לא שורף. לפעמים הוא עושה כזה דקירה, שום דבר. גם לפעמים אדם יוצא מן האוטו, חוטף ניצוץ. כי האוטו רוכב על הכביש ומתמלא חשמל סטטי. אז יש לו מטען סטטי, יורד לאדמה, מקבל מכה. זה שום דבר. כדי שזה לא יקרה, ראיתם באוטו, יש לו זנב, רוכב על הכביש. זה יכול להיות מסוכן בתחנת דלק. לפעמים יש ניצוץ באוטו, ותחנת דלק שורף את האוטו. אבל, זה נדיר. על כל פנים, כל הניצוצות האלה, אני לא צריך אותם. אני לא שורף שום דבר על ידי ניצוץ. אלא אם כן, יש לי פלורסנט. פלורסנט נדלק על ידי ניצוץ. יש כזה קופסה קטנה, עגולה בצורת צילינדר, שיוצר ניצוץ, וזה מדליק את הגז. אז הניצוץ הזה שורף. לא, הגז לא נשרף. עובדה שאתה משתמש בפלורסנט כמה פעמים. בסוף הוא נשרף, כי בכוונה הם מייצרים שזה יתקלקל. אחרת לא יוכלו למכור. זה מתקלקל אחרי זמן סביר. אבל הפלורסנט הוא לא נשרף. אלא כשהחשמל עובר דרכו, הוא עושה גוונים מעניינים. הקיצור, האמירה שהניצוץ שורף, הוא עובר על מבעיר, היא נכונה, רק במציאות אין. אבל, יכול להיות דבר אחר, שזה מלבן את הברזל, והוא נעשה אדום. גחלת של מתכת. זה משהו אחר. זה תלוי במכשירים החשמליים. נכון, מכשיר חשמלי, כמו תנור ספירלות. זה כזה חם. מבעיר. גחלת של מתכת. גחלת של מתכת, להדליק גחלת של מתכת, סור דורייתא. אבל יש תנורים, או בוילר גם, אבל יש כאלה שזה לא מגיע לליבון. ליבון ברזל
900 מעלות בערך, או 1200, לא יודע, הרבה. זה לא מגיע, למה? כי זה מתקלקל. ליבון מתקרר, ליבון מתקרר, בסוף הוא מת. לכן מעדיפים שיגיע לחום פחות מליבון. 100, 200 וזה. יש כזה לפעמים תנור צלעות. יודעים? רדיאטור, צלעות. זה לא מגיע לליבון שם. אז אין לי בעיה. זאת אומרת, אני לא יכול לאסור בגלל מבעיר. כי זה לא מבעיר. אמנם זה מגיע לחום מעל יד סולדת, אבל זה לא משנה. אז מה? אם אני לוקח סיר, מחמם על הגז, יכול להיות שהוא מגיע לכמה מאות מעלות, אבל הוא לא מגיע לליבון. לכן מותר. כל פנים מצאנו כבר דבר אחד לאסור. איפה יש חוטים? גם נורות ישנות. עכשיו כבר אין. עם פתיל, עם חוט של טנגסטן, וולפרם. מה? איך? להט, חוט להט. זה ודאי. איסור דאורייתא מבעיר. מה אכפת לי איך אתה מבעיר? אתה מבעיר. עכשיו הורידו את זה, כי זה אוכל הרבה חשמל, כמעט אי אפשר לקנות. חוט להט. זה מסכים. חוט להט, תנור, תנור בישול, בוילר, אבל אם זה לא מגיע, כמו טלפון, ורמקול, וכל הדברים שמנינו קודם, איך תאסור? עכשיו, אם בעזרת החשמל אני מבשל, אני עובר על איסור מבשל. אסור לבשל. מה זה משנה איך אני מבשל? אם אני מבשל בדרך לא קונבנציונלית, זה תולדות חמה. למשל, אני מבשל בשמש. איסור רבנן. למה? כי ככה לא מבשלים. אם אני שובר ביצה על הפח הלוהט, דאורייתא. כי ככה מבשלים על פח לוהט. שובר ביצה, וזה. מה אכפת לי אם הפח הוא לוהט מהשמש או מהגז? אבל אם זה ישירות מהשמש, זה לא רגיל. ולכן, זה מדרבנן. מעניין. השמש מדרבנן, הפח מדאורייתא. אומר המאירי, יפה כוח הבן מכוח האב. נכון. אבל הבנו למה. מיקרוגל, המציאו מיקרוגל, הוא מבשל. מבשל מדאורייתא, מבשל מדרבנן. נפקא מינה לשבת, נפקא מינה לבשר בחלב. הוא בישל בטעות וכולו וכולו. אמרו לה, מיקרוגל זה לא רגיל. זה לא נורמלי מי מבשל במיקרוגל. זה היה בהתחלה, בהתחלה. אבל עכשיו, כל מטר מרובע יש מיקרוגל. יודעים להשתמש. אנא לתקן את המנעול. מיקרוגל. יש תשובה של הרב, שכחתי שמו. רב אנגלי. הוא רצה לדעת אם מיקרוגל זה רגיל או לא. טלפן לטבח הראשי של מלכת אנגליה בבקינגהאם פלאס. שאל אותה, האם למלכת אנגליה מבשלים אוכל במיקרוגל? הוא ענה, צריך לדעת במבטא אנגלי לומר, שוקינג. זאת אומרת, עצם השאלה, זה כבר, הוא חייב מיטה. זה חירוף בגידוף שהמלכה, היא תאכל מבושל במיקרוגל. שוקינג, מזעזע. אבל עכשיו, כן מבשלים במיקרוגל. לכן, כאשר יש תשובה של רב פיינשטיין וכולו, אבל בימינו מיקרוגל זה רגיל. יוצא שזה לא תולדות החמה, אלא זה תולדות האש. חמה, תולדות החמה. אש, תולדות האש. גם מבשל מתולדות האש, זה מדאורייתא. מה זה תולדות האש? בישלתי מים,
המים הם תולדות האש. עכשיו אני שם במים, החותכים ביצה, מחובי הגז. זה מדורייתא, כי זה תולדות האש. תולדות החמה זה מדרבנן. הקיצור, אם אתה מבשל, מבשל, ממיס את הרך, ממיס את הקשה, מקשה את הרך, חידה, איזה בישול מקשה את הרך? ביצה. אני עובר על מבשל. אבל אם אני לא מבשל, אני מדליק חשמור ומתחמם. זאת אומרת, פה תפסנו טרמפ על דבר אחר, צדדי, מבשל, לא מבשל. ניסיון שלישי. כן. לא אמרתי שזה תולדות האש, אמרתי ש... לא, לא אכפת לי. זה השאלה היא... תולדות האש, הכוונה, רש"י מסביר. נורמלי. תולדות החמה, לא נורמלי. זה נורמלי. עכשיו אני... אולי לא מלכת אנגליה, אבל... אתה לא תתחתן עם מלכת אנגליה. איך שאני מכיר אותך, לפי ההישגים שלך בגמרא, היא לא תתחתן איתך. טוב, הקיצור, אחרת הייתה מתגיירת כדי להתחתן. הקיצור, בא החזון איש, אמר, בונה. אני בונה. אני סוגר מסלול, בניתי. כי המכשיר החשמלי המחובה, הוא לא שווה כלום. אני לוחץ על המתג, הוא שווה. לכן, איסור בונה. סוגר את המתג, איסור סותר. אמרו הפוסקים, חוץ מכבודו של החזון איש, הם לא מבינים את זה. כי זה בונה זמני. זה סותר זמני. אז זה לא נקרא בונה. זה השימוש. מותר לקחת שעון ולעשות שעון ידני, בונה שעון. כי אם הוא פה לא פועל, הוא לא פועל. אני עושה, אני בונה. אני לא בונה, זה השימוש של השעון. אז על השעון יתווכחו. אבל מה עם האוטו של הילד? אם הוא עושה וזה נוסע. הוא לא מקולקל. האוטו לא מקולקל. ככה משתמשים. חשמל, שעון אפשר לומר הוא מקולקל, כי הוא לא פועל, בסדר, בסדר, מתווכח. אבל, אז זה לא, אז זה תיקון מנה. גם יש תיקון זמני, שהוא גם אסור. אבל זה צריך לדון. מדביק את הטיטול, תופר. תופר זמני. ואחר כך אני אפרק. לא. בסוף הטיטול, אני מדביק שישאר מודבק שלא יתפזר. זה לא זמני. אלא זה יום דבר בשביל ללכת לפח, וזה לא... יש אנשים שמים מדבקות סיבוניות בספר, לסמן את הדף. מותר בשבת או לא. מדביק. תופר, מדביק. אמרתי, זה אסור. שברתי את הראש, איך לאסור, לא הצלחתי. שאלתי את הרב דוד כהן, גם הוא שבר את הראש, הוא לא הצליח לאסור. אז בלית ברירה אמרנו שמותר. מה נעשה? לא תמיד מצליחים בחיים. לא מצאתי כי זה זמני. זה לא מתקיים. כמו נעליים, קשר זמני, קשר לא זמני, קשר של קיימה, שלא של קיימה. אגב, כתוב בגמרא, תלמיד חכם, נעליים, קשר של קיימה שבוע. כלומר, הוא לא מוריד נעליים שבוע. הוא לומד רצוף שבוע. מה, הוא לא ישן? עם הנעליים, כוננות ג'. אבל מותר לכם. נעליים. פה מקילים, מלכת אנגליה וכולו. הקיצור, זה חידוש מה שהוא אומר, שזה תיקון כלי. זה לא תיקון, זה זמני. אם יש לי בגד, מעיל, עכשיו חורף, אני סוגר את הבטנה עם ריצ'רץ'. איסור דאורייתא תופר. אבל אם כל יום אני מוריד בטנה, מכניס בטנה, לא בטנה, כפתור הזה, דוק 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 דוק,
אתה תופר, אני לא תופר, ככה משתמשים. זה שימוש. אבל אם אני סוגר עם כפתורים את הבטנה בכל החורף, זה כבר משהו אחר. כי זה קבוע. אז החשמל זה לא קבוע. אז אנחנו מבינים שהחזון איש, הוא חיפש לאסור, אז הוא אסר משום בונה סותר. אבל זה חידוש גדול. מקסימום זה בונה סותר מדרבנן, וגם זה לא בטוח. כי בונה זה משהו מקולקל, זה לא מקולקל. זה ככה זה פועל. אם אני בונה קיר, בונה. אם אני פותר את הדלת, בונה סותר, בונה סותר. לא. אם יש חלון כזה, ואני מוריד, סותר, מחזיר, בונה. כי זה קבוע. אז עכשיו יצא מן המסילה, בונה סותר. אבל פה זה השימוש. יכול להיות אפילו מדרבנן אין איסור. ניסינו. מבהיר, מצאנו. רק אם יש גוף לוהט. אחר כך אמרנו מבשל. תלוי אם הוא מבשל. אמרנו בונה סותר. אמרו האחרונים, בית יצחק, רבי יצחק שמלקיס, מוליד. איפה הוא מצא מוליד? מוליד ריח. אי אפשר לקחת בושם, לשפוך על הבגד, מוליד ריח. מאיזה דין? מדין, תיקון מנה, בונה, סותר, מוליד ריח. בגד עם ריח הוא שווה יותר, בגד בלי ריח. על הגוף מותר לשים בושם. על הגוף אין כל הדינים האלה, מותר לטחון עם השיניים ולא עובר על איסור תוכן וכן הלאה וכן הלאה. ומוליד ריח. טוב, האם מותר לך להתנשק עם הדודה שהיא מלאה בושם? אחר כך זה מלא בושם. א', אסור להתנשק עם הדודה. התנשקת, מגיע לך. עכשיו אתה מלא בושם. אבל יש שאלה. אסור להוליד ריח. האם מותר להמית ריח? כלומר, בטעות נשפך לי בושם על הבגד, אז הוא מריח, לא נעים. לוקח ברוח, כן, אין בעיה. אם כן, לפי זה, אסור להדליק חשמל, מותר לכבות חשמל. אז בספר, שכחתי שמו, הרב משה לוי, מנוחת אהבה, הוא אומר, גם לכבות אסור. למה? כי בעיני העם, חשמל זה אש. בעיני העם. דמוקרטיה, העם, לא אקטיביזם שיפוטי של הרבנים, עם. בעיני העם זה אש, לכן אפשר לכבות. מעניין מאוד מה שהוא אומר. הרב קוק אמר שחשמל זה אש. לא שנה חשמל קטן, לא חשמל זה, בטריה, מיקרופון, הכל אש. אבל זה לא בוער, זה לא מחמם, לא אכפת לו. הוא מוכיח שיש הרבה סוגי אש. הוא מביא גמרא בבית צד קפה, לא זוכר. תשובה ארוכה באורך משפט, חשמל זה אש. נקודה. אבל לא הרבה סוברים ככה, אבל הוא לא דעת יחיד. הרב רוזיאל מזכיר את זה, ועוד מזכירים. זה אש. אז יש סוגים שונים של אש. לכן לפי הרב קוק, הכל מדאורייתא. יש לו גם תשובה, זה לא גרמה. לכאורה זה גרמה. כפתור, טיק, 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 טיק. לא, זה לא גרמה. זה אש, זה מדליק אש. ככה מדליקים. זה לא גרמה. גרמה זה דבר משונה. פעם ראיתי ביוטיוב, רב באמריקה, חרדי, חרדי, המציא כפתור גרמה, שנקרא kosher switch. אז רואים שם, במקום לקרוא לגויה להדליק לכבות, יש kosher switch. אתה לוחץ, אחרי חצי דקה זה נדלק. לוחץ, חצי דקה זה מחובה. זה גרמה. כתבתי מאמר, tarif, tarif switch. זה לא גרמה, ככה זה פועל. אין דרך אחרת. כבר אמרו הפוסקים, אני פותח מקרר, מדליק את האור, גרמה. זה לא גרמה, אין דרך אחרת להדליק את האור, אין לו מתג. לכן לפי הרב קוק, זה אש.
רוב הפוסקים לא הסכים עם הרב קוק, אמרו שזה מוליד. אז זה מדרבנן. יוצא שכל החשמל הוא מדרבנן, חוץ מחוט לאט. מאשר לאלקטרונים התמימים, שעוברים ממקום למקום, הרב עוזיאל, הוא רצה להתיר, להדליק חשמל ביום טוב, כי מותר ביום טוב להעביר אש. מעביר אש. אז אני מעביר אש. חשמל זה אש, פותר כפתור, עובר לשם, מעביר אש. גם זה חידוש גדול. גם זה הפוסקים לא קיבלו. הרב עובדיה יוסף אומר, מי שמליק ביום טוב, יש למחות בו, אבל לא בתוקף. כי בכל זאת הרב עוזיאל התיר. איך מוכרים לו בתוקף? אומרים לו, נו, נו, נו. מוכרים בתוקף? סתירה. לא, דווקא הרב יוסף, אצלו סתירה, זה אות אהבה. מישהו מאוד אהב אותו, נתן לו סתירה. פעם בעיתון החילוני, הוא נתן לו סתירה. הוא לא ידע מהחיים שלו. כתב שהוא אלים וזה וזה. אז זה נאמר, קצת שכל, קצת שכל. טוב, הקיצור, למחות אבל לא בתוקף. אבל זה לא נכון, אין חשמל בכפתור. מה יש? מתח. מה זה מתח? וולט. 220 וולט. יש מה שנקרא עוצמת הזרם, אמפרים. זורם, זורם. אין שם אמפרים. יש וולטים. וולטים זה הבדל מתח. כמו שיש לי מפל, למעלה, למטה, פותר את הדלת, נופל. אבל שום דבר לא קורה. אז זה לא נכון. בוודאי כשאתה, זה לא נקרא מעביר. אש שיש פה, אתה שם אותו שם. אין אש, אין כלום. ברגע שאתה עושה את המתג, זה יוצר את זרימת החשמל. אין זרימת החשמל בתוך החוט, אם אתה לא פותח. גם עד החוט אין זרימה. הוא שקט. הקיצור, לפי הרב קוק, יש הרבה נפקא מינות אם זה מדאורייתא מדרבנן. ספק, חולה, וכן הלאה וכן הלאה. אבל ככה חכמי הדור, רובם תופסים שזה דין מוליד, אבל הם מפחדים להקל ולצרף צירופים. כי אומרים, אולי זה בכל זאת אש, אולי, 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 אולי. אז הם לא מקילים. אי אפשר להקל. הדבר היחיד שאפשר להקל זה חולה. חולה, מותר גם איסור דאורייתא חולה. או חולה שאין בו סכנה, גם יש קולות. או צבא. או חולה או צבא. אבל אם לא חולה או צבא, כל שאלה חשמלית, שיש פנים לכאן ולכאן, אף על פי שאם היינו אומרים שזה מדרבנן, היינו מתירים, אבל יש גדולים שאמרו שזה מדאורייתא, או פחדו שזה מדאורייתא. לכן, לא לעשות צירופים ולהתיר. כי עוד מעט, הכל יהיה חשמלי. לא יהיה לך מפתח. תשים יד על הדלת, קורא את האצבעות, פותח. או אפילו בקול. נכון? יש פלאפון פה, פועל בקול, שמזהה את הקול. אז יש גם דלת. אתה בא, מגיע, אתה אומר, שלום שולמית. נפתח. בקול שלך. אז זה מותר, מה אסור כבר לדבר בשבת? שם את האצבע, או הוא רואה את הפנים שלך. וחייך, נפתח. תודה רבה. ככה היו כל המערכות. הכל יהיה חשמלי. אי אפשר, כל הדברים האלה אסורים. מדרבנן, מדאורייתא, ספק. אנחנו נמשיך לפתוח
עם מפתח, כמו דבילים, וכן הלאה. ולא, אי אפשר. יכתבו המון תשובות. ועד סוף הכל יהיה מותר. אפשר יהיה להפעיל בית חרושת. הכל יהיה אפשר לעשות בשבת. על ידי קול, גרמה בקול. זה גרמה, זה בקול. נכנס בית חרושת. המנהל, בוקר טוב. רמתי, רמתי, רמתי. כל המכונות תחילות לפעול. בהתחלה, כשהמציאו שעון שבת, גדולי ישראל אסרו. עכשיו עם שעון שבת אני אפעיל כל המערכות. אחר כך אמרו, טוב, טוב, שיהיה שעון שבת ביתי. שעון שבת בשביל מערכות תעשייתיות, הם לא מתירים. יש תשובות של גדולי ישראל. אפילו אחד כותב, אסור. וגם אם מותר, אסור. טוב, זה יכול לומר רק גדול. גם אם זה מותר, זה אסור. זה לא, מה? הרי זה הסברה שיש עושרים, למה אסור אמירה לנוכרי? אתה זה אמירה לנוכרי, בסוף. אתה תפעיל את כל המערכות בשבת על ידי גויים, הלך השבת. לכן שומרים לכן, אסור אמירה לנוכרי. יש כמה שיטות, למה? אמירה לנוכרי זה לא גזרה מאוחרת. זה כבר בזמן משה רבינו וכל. כן, הוא רוצה לשאול שאלה. מה הוא יעשה? נו, על זה הוא דיבר. לא, שבת תמיד זורם, והמתג יחבר אליו כבל אחר. תמיד יהיה חשמל בעצם. יש שם תשמל. יהיה תמיד. יהיה זרימה, אז יהיה יותר. כי ממילא יש. כן, אבל זה מוליד. אתה מוליד זרם בחוטים אחרים. ביום טוב, יהיה ניסור מוליד. אני יודע מה. אמרנו. איך אמר הרב אלישיב? חשמל זה לא אגונה. אגונה, שוברים את הראש להתיר. היה גדול בירושלים, הרב שלמה שפירא. הוא התיר, אחרי השואה, בוורשה ובארץ, 50,000 אגונות. אמרו לו, 50,000, לא יכול להיות שלא פספסת פעם. ומה תעשה אם הבעל פתאום יגיע? אמר, אשמח שיש עוד יהודי אחד בחיים. כך הוא אמר. אבל חשמל, זה לא אגונה. מה אתה צריך? קוסר סוויץ'. מפונקים, הגזמות של האחרונה. כן, האם מותר שיהיה מיקרופון, אבל כשאתה מדבר, אתה מזיז את החשמל במיקרופון, אז זה אסור. אלא מה אם כל מצלמות האבטחה, 400 מצלמות, זה משהו אחר. דבר שאינו מתכוון, פסיק רישא דלא ניחא, גרמא מתעסק. יש איסור מתעסק. אני הולך? דורר על נמלים, זה נקרא מתעסק. אני לא חייב ללכת ככה, על הדשא בין נמלה לנמלה. זה מתעסק, אז יש בו הרבה צירופים, וזה ביטחון גם. אז אל תלך ברחוב. מה אני לא אלך ברחוב? עיין דברי הרב אשר וייס, מה וזה הולך ברחוב? טוב, הבנו את העיקרון. אז כל מצלמות האבטחה, זה לא בעיה, לא, גם לא רק פה, הרבה בתים, גנבים וכו' וכו'. טוב, עד כאן חשמל.